יום חמישי בלילה חזרנו מבר מצווה, בעלי הלך להתפלל ערבית, נכנע את הרכב, אנחנו עולים הביתה, נוגשים בדלת, שיקות הזאת, אנשים לבושים אזרחי, מי אתם, כן, מה אתם רוצים, איפה בעלך? בעלי הלך להתפלל? אז בוא איתנו, מי אתם, מה אתם, שוטרים, תראו לי תעודת משטרה, יש... ואז הבן שצעק להם, לקח את, את הטלפון, התחיל להסריט, הוא אמר, תגידו, תראו לו צו, צו כניסה הביתה, איך אתם נכנסים לבית שלנו? אז הוא צרח לו, אבל הוא חנק אותו ואמר לו, תשתוק. אם לא תשתוק, אני שובר לך את המכשיר קשר על הראש, ככה הייתי. ואז נבנתי, ראיתי שהתחיל פה אלימות. אז התחלתי להרגיש לא נוח בסיפור הזה. אז הוא אמר, בוא איתי. אמרתי, טוב, חכה רגע, אני אלך לבוש, אני אתלבש. אני לא יכולה לצאת עם חלוק. הוא אמר לי, אז היה שם מפקד בשם בלקיקי, הוא אומר לי, יש לך 2 דקות להיכנס להתלבש. אז רצתי מהר, רצתי מהר לחדר, התלבשתי מהר ויצאתי. והתחילו לגרור אותי החוצה. ובחוץ, אני שומעת עם קיקי אומר, יכלו הרבה אנשים להתקהל ברחוב, שמעו צעקות. אז הוא אמר, היא באה מרצונה. כשהוא אמר לי, היא באה מרצונה, אז אמרתי שהוא משקר, וזה מה שייך. אמרת, אני לא באה מרצוני. אז הגיעו מלא שוטרים ובלשים, וסחבו אותי בידיים ורגליים. אתה רואה את היד שלי, זה אחד התוצאות השבר במרפק השמאלי. וצעקתי מכאבים, תעזבו אותי, אז גם לא צנוע, זה ביזיון, אישה חרדית, תסחב ככה, אני לא ילדה בת 16, לסחוב אותי ככה ברחוב. וכולם מסתכלים, והתביישתי, שלא דבר על צניעות, שזה לא צנוע. ואומרת, תעזבו אותי, תעזבו אותי. והם אומרים, תרוץ, אני שומעת, אומרים, תרוץ אומר, אבל הם ביקשו שיביאו תגבור, יש פה מאומות, תביאו תגבור, והריצו אותי ממש, ביזיון נוראי. וזה לרחוב, אני מדברת על 2 רחובות, הם גמרו את רחוב בצפי, לב דיין, ועלו לרחוב יעלה, למעלה, ממש סחיבה של לא דקה. וכאבים, הרגש של ידיים שנתלשות, הם סחרו לי את הידיים, את הכתפיים, מארבע, פשוט כמו שאומרים ילדים ועושים להם לבנב, ככה עשו לי וזרקו לי לתוך הרכב הפרטי, שעמד שם רכב לבן, בפנים ישבה שוטרת, ואז אותו אחד שאיים על הבן שלי, וקילל אותו, גם קילל אותי ואמר לי, התחיל לקלל, לא רוצה לחזור לקללות שלו, ודחף אותי לשם, בבית יש לציין שהוא אמר לי, את יצאי מפה, באלונקה או בליקופטר, את יצאי מפה, ככה הוא איים עליי ממש. הגענו למגרש רוסים, הגענו למגרש רוסים, התכנסנו שם לחקירה, שאלתי, מה אני עושה פה? אז הוא אמר לי, החוקר, את לא במצב לשאול אותי, אני שואל אותך, ולא רק שואלת אותי. אמרתי, אני לא מוכנה לדבר, אני רוצה לדבר עם העורך דין שלי. ואז שמרתי על זכות שתיקה, אמרתי, אני לא מדברת. ניסו להכניס, להפחיד אותי, נכנס לזה, אמר, את עצורה, המפקד אמר שאת עצורה, את לא עצורה, שתקתי, פשוט שתקתי, והתפללתי רוב הזמן. וכך ישבתי עד שעה 4 לפנות בוקר. צרגו אותי משם, אמרו לי, לך הביתה, אבל את לא הולכת לפני שאת חומת החותמת, שאת מגיעה ביום ראשון לרחוב יפו 30 בשעה 10 בבוקר. חתמתי. הלכתי לבד ברחובות החשרים, הגעתי הביתה, כאבים עזים בכל הגוף, וחיכיתי למחורת, ממש הכאבים התגברו, הלכתי לטרם, ואז קבעו שיש לי 7 במרפק, וכל מיני חבלות, מכות יבשות, בכל הגוף בקיצור, לא נפרט אחד. כך שבת, והתחילו בכים, הרחימו, הכנו את ההכנות לשבת קודש, ואמרתי תודה לריבונו שלו שאני נמצאת בשבת בבית ולא במשטרה, ועדיין לא הבנו על מה הסיפור, על מה באו ועל מה לקחו אותנו. כל השמורה את נדבר, בקיצור, שבת, מוצא שבת, הגענו מוצא שבת, אנחנו מאחורי הסיפור, חשבתי. תופקים שוב את המדלת, לא חלמתי לרגע שזה שוטרים, פתחתי, עוד פעם מגיעים בלשים ולבוש אזרחי, כן, מה אתם רוצים? בואי, איפה בעלך? בואי נראה מפלל ערבית, כמובן לפני הבדלה. ואז אני אומרת לו, מה אתם רוצים? בואי איתנו. אני לא באה, אני צריכה להגיע ביום ראשון למשטרה, יש לי צו להגיע ביום ראשון שעה 10. לא, את באה איתנו כעת. אז הוא הסכיל להבין ולהביא איתו שוטרות או מגבניקיות, התחיל לסחוב אותי החוצה. באמת, היד שלי שבורה, כואבת לי יד, אל תסחבו אותי. הם סחבו אותי החוצה, התחיל להגיע אותי במדרגות, אז דפקו לי את הראש במדרגה. אני צריך. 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 אני צריך.
נרים אותה! אימא, אימא, תנו ללכת כמו בן אדם! תנו ללכת כמו בן אדם, למה ככה? תנו אותה! תנו אותה, תנו אותה! ירים אותה, מה יש לכם? עניין שבורה, מה יש לכם אתם? עניין שבורה! קיבלתי עוד כמה חבלות, באמצע הרחוב קרסתי שם, התעלפתי במטה, באו הצלה ולקחו אותי לבית חולים. שים ידיים על הבטן, הכל בסדר. יוני! יש לנו כמה שקלים שאני אמרתי. רוגל, רוגל, יישר פה קר. יישר פה קר. איפה פה? בואו, אנחנו המשפחה שלנו. אמא שלך לראות את האלימות אבל, מה לעצמן, מה? שיעשו לאמא שלך ככה, תגיד לי ככה. קיבלתי כדור הרגעה, צריכה לשאול מה הם עושים פה, למה הם פה, אני עצורה, אני לא עצורה, מה קורה פה, אני ממש
לא הבנתי מה קורה. בקיצור, אחרי שאורני דיבר, כנראה הם הלכו, בדקו את החוויות, קיבלתי עוד כמה חוויות, חבלה בראש, חבלה בכל הגוף, שוחררתי בבית חולים ב-11:30 בלילה, וחזרתי הביתה. היום בבוקר הייתי בחקירה, ב-10:00, שם קצת איחרתי, עם כאבי ראש נורא חזקים, עדיין, עם אפנן נוירולוג ואורתופד, ושם חקרו אותי, וכל החקירה, הייתי כשאומרה, אמרתי לה, על זה קראתם לי? את מכירה את שליסל? אמרתי, תגיד לי, כל העולם החרדי שלה את השם הזה, אז מה, תזמין פה 30,000 אנשים לחקירה, בגלל שזה, מה הקשר? אז אמרתי, אתם, יש לכם עמותה שנקראת מרכז לגליות, אז אמרתי שכן. הוא שלח לכם פעם מה שאמרתי, שהקשר היחידי ששמעתי מבעלי עכשיו לאחרונה, אפילו זה לא דבר שדובר על המרכז, כי כל יום הגיעים לנו פניות של מאות אנשים. אז הייתה פנייה משליסל מהכלא, שהוא רוצה לפרסם חוברת מידע על כל מיני ארגונים שעושים חזרה בתשובה. ובעלי הוא רואה נכון לפרסם את זה, כי זה לא רלוונטי, לא צריך את זה. זה הקשר היחידי, אבל תבינו, מרכז מדיילות זה מרכז שהיה 1,000 למטה, שהתקשרו אלפי אנשים, אנחנו זוכרים כל מי שהתקשר וביקש משהו, זה לא הגיוני. ואמרתי, באמת, קראו לחוקר הזה גדי, אמרתי, באמת, גדי, תהיה, אתה הגיוני? זה נשמע, עזוי כל הסיפור הזה, גורי אישה, מקים אותה, בשביל לשאול אותה אם את מכירה את שליסל, אני לא מבינה, אבל יש פה מחדל, אנחנו מרגישים שזה כמו לינץ', החרדי עשה משהו, אני מרגישה את עצמי כקורבן, למעשה שהוא עשה, אבל מה הקשר? אנחנו לא בעד אלימות בכלל, וחלילה לרצוח או לעשות דברים של שפרות דמים, מי מתיר את זה? אנחנו בחיים לא עשינו, לא היינו אלימים, אין לנו שום קשר לאלימות, ולהפך אנחנו מרבים חסד וטוב בעם ישראל. מרכז 1,000 למטה שבמאה שערים, בבקשה להתפלל בעבור החיילים. ולאותו מוקד טלפוני מתקשרים אנשים שמבקשים לקבל שמות של חיילים, כדי להתפלל לשלומם. אני רוצה רק לקבל ספר חייל שאני יכול להתפלל עליו. אנחנו עכשיו עושים את כל מה שאפשר לאחד את העם ולא להפריד אותו. מרכז הטלפוני הצטברו עד כל מאות שמות של חיילים ומאויה 18 שעות ביממה, וכל העת הטלפונים לא מפסיקים לצלם. לאו כבר עונה השלם שיש כזה מין סטיגמה כזאת שזה לא קשור למדינה, אנחנו מאוד קשורים, אנחנו עם אחד. מוקד מיוחד שאפשר להתקשר אליו, למסור שם של חייל ולדעת שחברי ארגון התפללו לשלומו. הנה הרבנית יוכבד גרוסמן, מנהלת מרכז מידע יהדות. שלום. שלום וברכה, בוקר טוב וברוך לכל עם ישראל. אז איך עובד השירות? זה לא רק המוקד, זה כך עובד, זה מעבר לשירות. אדם מתקשר ונותן שם של חייל, והשמות האלה עוברים לכל רחבי העולם, מתקשרים לנו מיהדות העולם, מה שכל קהילות העולם רוצים להיות שותפים לדבר הנפלא הזה, ולהראות שאנחנו עם אחד בעצם, ולעזור ולהתפל, וכל אחד מרגיש שהוא רוצה להיות חלק מהמלחמה הזאת, ולעזור באיפשהו, בחלק שלו. ממש, לפנות בו תתקשרו מצ'ילה, ואומר, אני רוצה דחוף שמות, יש לי 400 אנשים בקהילה, וכל אחד רוצה להתפלל. מרוסיה מתקשרים, מאמריקה, מכל רחבי העולם, וזה כל כך יפה לראות את העם ביופיו ובאחדותו. הגיעו לנו אלפי שמות של חיילים, ברוך השם, באמת, שהשם ישמור אותם, זה העיקר. והיפה זה לראות את כל קהילות העולם מתקבצים סביב הדבר הזה, 1,000 יצאו לחזית ו-1,000 בעורף. אז על כל אחד חייל שיוצא יש מישהו שמתפלל עליו, זה כמו גוף ונשמה. יש לכל מעשה את הצד הרוחני וצד הגשמי. ולכל חייל שיצא היה מישהו שגיבה אותו מבחינה רוחנית בעורף. בדרך כלל הרבנית, בדרך כלל הקהילה החרדית לא באמת מתערה בענייני מלחמות ומצב ביטחוני, מה? מה שונה הפעם? כלומר, אנחנו מרגישים כולנו הרי שיש איזו התאחדות של העם על כל חלקיו, על כל שלוחותיו סביב המלחמה הזאת. איך את רואה את זה? מה גרם באמת גם לקהילה החרדית ליטול חלק פעיל בדרך שלכם במערכה הזאת? קודם כל נתקן שאנחנו תמיד פעילים במערכה, אנחנו תמיד רואים את זה. כלומר, עם ישראל זה עם אחד, כולנו נשמה אחת. שקורה משהו ליהודי, אם זה בעזה או אם זה בתל אביב, אנחנו כולנו ערבים זה לזה. שהם באו לעצור אותי מעצר מנע על איזה הפגנה שאפילו ידעתי שהולכת להיות בכיכר ציון, אבל בשבת כנראה התרבה כל הדבר. עוד לא הוצאתי שבת, אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, אז הם באים לעצור אותי. עכשיו, זה פשוט הזוי. המשטרה, אני לא מבינה, זה משטרה, אמרו לי שם אנשים חושבים בהיגיון. יצא אדם מהכלא אחרי שעשה מעשה. הייתם צריכים לחשוד, אולי יקרה משהו, לא הייתם צריכים לעשות מעצר מנע לי? יהודיה שאין לה שום עבר פלילי, שלא עשה בחיים שום דבר, אליי לעשות מעצר מנע אחרי שקרה כזה, אחרי שפישלתם, ונתתם לאדם, הוא גם הסתובב שם שמעתי, חרדי, הוא לא התחפש,
הסתובב שם בתוך האנשים האלה, עשיתם פישלתם, אז תודו, מה, אני אשמה על הפשלה שלכם? אני צריכה להיות קורבן, היד שלי צריכה להישבר בגלל שפישלתם, אנחנו צריכים להוציא את העצבים עליי, אני מה שרגע כשמוציאים העצבים עליי, הם באו עצבנים, מתוסכלים, אבל למה אני?